מורה לנהיגה, סלמלה לה מעוספיה, אני בת 45. אבל את מורת נהיגה. 14 שנה במקצוע. לא רק פה באזור, גם בירושלים אני עבדתי כשש שנים מורה לנהיגה. פה בחיפה, שהתלמידים שלי הם כפר דליה, עוספיה, מעט מחיפה גם. עבדתי במקצוע, לא תיארתי לעצמי שאני אמשוך כל כך הרבה זמן במקצוע הזה, כנראה שמקצוע מאוד מעניין. לדעת ולהיכנס לעומק של הנושא הזה, כי מאוד נוגע לנו, נוגע לתלמידים שלנו, נוגע לילדים שלנו, וזה לצערנו כל המצב הולך ומדרדר. עכשיו שאת שומעת שיש תאונת דרכים, אז מה זה עושה לך כמירת נהיגה? תשמע, זה בדיוק כמו ששואלים אותך, אתה שומע שיש איזושהי תקלה קרתה במקצוע, בדברים שאתה עוסק, וזה מאוד פותח לך את האוזניים, פותח לך את העיניים, ואתה רוצה לתעניין ולדעת מה, מו, איך זה קרה, וזה ללב לכולנו נוגע, זה בטוח. אבל לגבי מקצועית, בטוח זה מעניין, וזה חשוב לנו לדעת את הסיבה, למה זה קרה. סלמה, עכשיו את מועמדת להיות טסטרית, זה אומר שאת הולכת לבחון תלמידים? בתור מקצוע, בוודאי, זה המקצוע בתור בוחנת לבחון תלמידים, תלמידים שהם הגיעו לרמת לקבל רישיון נהיגה, לרמה סופית של למידה, זה אחריות יותר, זה להכריע אם הבן אדם או התלמיד שיושב לידך, הוא מגיע לרישיון נהיגה כדי לצאת ברכב ולנהוג. או הילדים או התלמידים, כנראה שאין להם זמן לזה, שאין זמן רק לשחק בהגה, וזה מאוד מצער, אנחנו צריכים לדעת בדיוק, או למה שנקרא לתת להם, ללמד אותם איך החוק קודם, תמרורים, סימנים על פני הכביש, כל דבר מה זה מסמל. בקשר לתמרורים, יש תמרורים חדשים בחוקה? הוסיפו בערך כ-100 תמרורים. היום יש לנו 340 כמעט תמרורים, וכולם נכנסו למבחנים, מבחני תיאוריה. גילי, את מתעניינת בפוליטיקה? לא. לא. אבל חשוב לי מי זה שאמור לשרת את הכפר שלי ואת המקום שאני בו חיה. בתור בעלת העסק, את צריכה מימון או שאת מסתדרת עם הבנק או שזה מימון אישי? באופן עצמאי לחלוטין. תשמע, אני חושבת המצב הכלכלי בינתיים כולם מרגישים את הירידה, ירידה מאוד משמעותית. חשוב לנו לדעת בדיוק איזה צעדים אנחנו הולכים לעשות מבחינת הבנק. הבנק היום רוצה להחזיק את עצמו בזה שהוא מקנה הלוואות ובריביות נמוכות ללקוחות, וזה האינטרס האישי שלהם, לשרת אותנו כמו שאנחנו משרתים אותו. נשים יותר ממושמעות בכביש או גברים, או שזה לא משנה? לא, זה לא עניין של ממושמעות, זה עניין של מנטליות. אם אנחנו נכנסים לסקטור הנשים, אתה תראה אותם יותר חושבים איך לחזור בשלום הביתה, כי יש להם אחריות של ילדים, של בית, של בעל. במיוחד אמא זה קטע של רגשי יותר. לגבי אבא, אבא הוא הגדול, או הגבר הגדול, שהוא שולט בכל. ולפעמים לצערנו הוא מפקשש. סטטיסטיקה אומרת שאנשים הם כמה שפחות מעורבים או מעורבות בתאונות דרכים. עוד לצערנו הרבה תאונות ורובם ילדים צעירים, נהגים חדשים, וזה אנחנו צריכים לעצור, להגיד עד כאן, ואנחנו חייבים למצוא פתרון. והפתרון מתחיל מהבית, אבא, אמא, אחים גדולים, הצעירים, כמה שיותר לתעניין בילד שלכם שיוצא עם המפתחות מהבית, אם יש לו רישיון, אין לו רישיון, אם הרבה הורים יודעים, היה סיפור כזה, חשבו שהבן שלהם יש לו רישיון, הכל טוב ויפה, נתנו לו את המפתחות ובסוף התברר שאין לו רישיון, חזר עם דם, וזה מאוד מצער, תתעניינו יותר, ההורים, זה מתחיל מהבית. אתם בתור משרד שמוכר גם שירותים לנהגים שתאים ללמוד? בראש ובראשונה זה שירות לאזרח. קודם כל מעבר התיאוריה לצערי מאוד נמוך. אנשים או הילדים או התלמידים כנראה שאין להם זמן לזה, יש להם זמן רק לשחק בהגה, וזה מאוד מצער. אנחנו צריכים לדעת בדיוק או למה שנקרא לתת להם, ללמד אותם איך החוק קודם.
תמרורים, סימנים על פני הכביש, כל דבר מה זה מסמל, וזה חוסך, חוסך התנהגות. אצלנו במשרד הם לומדים תיאוריה, קורסים, הסברה מלאה בתיאוריה, מתרגלים אותם גם דרך המחשב, איך להיכנס למבחן. עוד משהו שאני צריכה מאוד להקפיד, לומדים נהיגה, מי שרוצה ומי שמעוניין, אני מלמדת נהיגה, מלמדת גם על גיר רגיל, מלמדת על אוטומט, וקורסי תיאוריה, תלמידים שלי מלמדת וגם תלמידים של אחרים. כל מורה שמעוניין שהתלמיד שלו ייכנס לקורס, אז אנחנו נקבל אותו בברכה. מה שכן אני יודעת זה ללמד מהלב. דבר ראשון, מאוד חשוב לי להיכנס לאישיות של כל תלמיד, וזה מהקל עליי להעביר לו את החומר, שזה חומר רגשי, שאמור שהוא דבר ראשון להרגיש אותו, להבין אותו וליישם אותו בצורה נכונה בכביש. משתדלת מאוד מאוד לתת לו הרגלי נהיגה נכונים בצורה רגשית. הכוונה זה תמיד לחשוב על האחרים בכביש, אם זה הולך רגל, אם זה ילדים שחוצים את הכביש, נהגים שהם חדשים בכביש, כמו שהוא רוצה שיתייחסו אליו, כך שיתייחס לאחרים. אני סיימתי קורס בוחנים. אני רוצה ללמד נהיגה, להרחיב את המקצוע שלי בינתיים כמורה לנהיגה. אני אדבר מבחינה מקומית אצלנו בכפר, אוספיה ודלת אל-כרמל. למרות שפתחו כביכול משרד רישוי, אבל זה לא עונה על כל הדרישות שהאזרח צריך. השירות שלהם מוגבל. משרד תחבורה הוא תמיד, אני לא יודעת, כי כל משרד בארץ או ששייך למשרד ראש ממשלה, יש להם שירות מאחד עד שתיים, אבל הבעיה אצלהם זה לא חורגים מהנורמה שהם שנים רגילים לתת אותה לאזרח, וזה מה שמצייר. הגלגל מסתובב קדימה ולא אחורה, ותמיד אנחנו בעיכוב ובאיחור לקבל, או שמשרד התחבורה ייתן לנו את השירות המלא וההולם והמתאים בתור מורים. מה יחסל לכם? דיברנו לגבי מתן טסטים, לגבי יחס של משרד למורה לנהיגה, לגבי יחס בוחן למורה לנהיגה. תמיד יש לנו חילוקי דעות עם המערכת הזו. שר התחבורה החדש, את מכירה אותו, ישראל כץ? שמעתי עליו, אני חושבת, היה לו ביקור אחד או שניים פה בכפר, ואולי מי ייתן ויחשוב ככה לפתוח לנו משרד רישוי מכובד וטוב. בתור אישה, אני לא חושבת שיש הבדל בין גבר ואישה בתחום של עסקים. מי שיש לו ראש לזה, אז אני לא חושבת, גבר או אישה זה משחק תפקיד להצלחה או כישלון. הבן אדם תלוי מה הוא אוהב ומה התחום שהוא עוסק בו, וזה מביא את התוצאות. פעמים יש מכשולים, אני בתור אישה, אבל צריכים, אם זה גבר או אישה, להתמודד ולעבור. המשרד יהיה פתוח משעה 5 עד 8, 8:30, שגם שעות התיאוריה שמתקיימות פה, כל יום, כולל ימי שישי, ומי שמעוניין והוא רוצה לרכוש דיסק או ספר תיאוריה, או אגרה מסוימת שקשורה לרישיונות, אז אנחנו הכתובת הנכונה פה. לטלפון סלמה 052-660-3949. יש בעיית כבישים לדעתך באזור שלנו במיוחד? אם אנחנו מנתחים את הבעיה, בעיית תאונות דרכים פה אצלנו בדליה ועוספיה, אתה לא תראה שהנהג הצעיר הוא האשם היחידי בבעיה הזו. יש לנו הרבה הרבה סיבות שגורמות לתאונות דרכים פה. ואחת מהם זה תשתית הכבישים. לצערי יש מצב גרוע במיוחד במצבנו היום, במיוחד המצב היום שאין מי שידאג לנו לכבישים, מי שידאג לנו לשולי הדרך שהם הגורמים הבסיסיים לתאונות דרכים, לחפצים הנמצאים בכבישים ללא צורך, אלה גם סיבה שהיא גורמת לתאונות דרכים. חוסר סימון, אם זה מעברי חצייה, פה חוצים את הכביש
מכל מקום ובצורה מפתיעה שגם גורמת לתאונות דרכים.